בשיעור הזה אנחנו נדבר על איך אתה מקבל את הכסף כאפילייט מטריקס. אז הנה לך הסיפור. אתה מקבל מאיתנו הדרכות כיצד לעניין אנשים שרוצים לקבל הכשרה. אחד רוצה ללמוד אנגלית, אחד רוצה ללמוד להיות איש שיווק, אחד רוצה להיות איש מחירות, אחד לא משנה. בן אדם בחר לרכוש אצלך את ההכשרה. עכשיו אתה קובע איתו איך נוח לו לשלם, שישלם איך שהוא רוצה מתוך 4, 5, 6 אופציות. כשהוא קבע איך הוא משלם, אתה מקבל את ה-6,900 שקלים שלך במזומן מיד. פעם, העברה בנקאית ממני אליך היה לוקח 24 שעות, ואם זה היה בערב, אפילו 48 שעות. היום יש כפתור שנקרא העברה מיידית, זה כמו העברות זהב שפעם היו. העברה מיידית, אני לחצתי על הכפתור 6 שניות, והכסף אצלך בחשבון. ככה אנחנו מעבירים את הכסף. אז אתה מקבל את התשלום במזומן ומיד, גם אם הלקוח שלך שילם לך בהמון תשלומים, זה לא משנה בכלל. היה לנו לקוח שרכש את קורס אפילייט מטריקס, למד את המקצוע היטב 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 היטב, והחליט שבגלל שיש לו זכיינות על כל הקורסים של החברה, הוא מוכר לעצמו את קורס אנגלית שלנו, של פרופסור תומאס אוגסט. עכשיו, אני הייתי מופתע, כי לא ידעתי איך, לא הכנסתי בחוזים שלי מה אני עושה במקרה כזה. הוא אומר לי, שלום, אני מוכר לעצמי את קורס אפילייט מטריקס, אז קח 6,900 ותביא לי 6,900. אמרתי לו, ורגע, מה נשאר אליי? הוא אומר לי, אתה לא אמרת שנשאר לך כלום בבחירה הראשונה. אמרתי לו, נכון, אבל כתוב באיזה מקום שאתה יכול לקנות לעצמך, זה אומר, אז אני אביא את אחותי והיא תקנה לה. אמרתי לו, אתה צודק, סליחה, קח את הקורס, וסתמתי את הפה. אז בן אדם יכול לרכוש לעצמו מה שהוא רוצה. הוא יכול לרכוש לעצמו את קורס אנגלית ולא לשלם. הוא יכול אחר כך לקנות לעצמו עוד פעם את קורס אינסטלטור ויעלה לו 1,000 שקל. הוא יכול למכור לעצמו קורס מנעולן. הוא יכול למכור ולשלם רק את ההפרש שמגיע לחברה. אז דבר ראשון, אם יהיה לך שכן, תהיה לך בת משפחה שרוצה ללמוד אנגלית, הקורס אנגלית שלנו זה קורס אנגלית שנבנה על ידי פרופסור תומאס אוגסט. פרופסור אוגסט הוא יושב ראש החוג לאנגלית באוניברסיטה עם 9 עיטורים. יש לו את התואר הפרויקטור הטוב ביותר לבניית קורסים. אתם מקבלים קורס לאנגלית, 600 סרטונים בתוך 300 שיעורים, מה-ABC ועד לרמה הגבוהה ביותר. ובנוסף, אתם מקבלים 50 שיעורים פרטיים עם מורה לאנגלית בישראל, על מנת שידריך אתכם, מה שנקרא, אנשים רגילים ללמוד מאמבטיה. האנגלית שלי מאמבטיה. אז אתם למדים 50 שיעורים בטלפון או בזום, ותוכנית שהפרופסור בנה, קורס לאנגלית הטוב ביותר, המתקדם ביותר, עם האפליקציות המתקדמות ביותר. וכל זה הקורסים שלנו. אתם תראו שבמכללה שלנו, כל קורס הוא טוב יותר מהאחר. כל קורס. ויחד עם זאת, יש לכם אותי. בתוך הקורס אפילייט מטריקס שאתם לוקחים. אני נותן לכם את הנתונים מה אתם צריכים למכור על מנת להרוויח יותר כסף. כי אני יודע, 17 שנה זה מספיק זמן לדעת. אני יודע שהקורס הזה נמכר הכי הרבה, הקורס הזה נמכר בינוני, הקורס הזה בקושי נמכר. לא הכל מצליח הכי טוב, ולכן אני אדריך אתכם לשבת בקורס שנמכר הכי הרבה, על מנת שאתם תקבלו הכי הרבה כסף לבנק שלכם. זכרו מה שאני אומר לכם. יש מיליארד פרשנויות שכל אחד יסביר לכם מה נכון לעשות, מה לא נכון לעשות ומה כדאי לעשות. ויש תוצאה אחת שנחשבת תוצאה, הפקדה בבנק. כל הפרשנויות הן נהדרות, ולדבר צריך, אבל אנחנו מתוגמלים על פי תוצאות, ואנחנו נפקיד לכם כסף בבנק. תוצאות זה כל מה שנחשב